אמר לי, אני הולך, נמצא ביפן, מאמן הג'ודו היפני שהוא גדול הדור. אתם זוכים, אמר לי, זה גדול הדור בן 84. הוא אומר לכל החניכים היפנים שלו, גוי גמור, קודם כל יוצא, קודם כלל ראשון וראשון, הכל מבורא עולם. זהו. הוא אומר לכל החניכים שלו, ככה אומר לי. הוא ככה אומר, מאמן הגוי היפנים. קודם כל יסוד ההצלחה של כולכם, להאמין שהכל מבורא עולם. אז אמרתי לו, הוא אמר לי, מה שאתה אומר מיוצר, אז אני כבר מבין את זה, באמת ג'ודו גדול הדור ביפן מבין, והוא אומר, שים אותו לכניס לו עכשיו. תפקידנו, הוא מאמין בזה בג'ודו, מה זה ג'ודו? כל חייב עושים ידי, הוא מאמין. בביולוגיה, מאמין בזה. בהכרה ובהרגשה ובדת הכרה של הרגשה כגון הוא לא מאמין. הוא לא יכול להאמין בזה אלא אם כן אמיתי. ג'ודו הוא כן מאמין בזה, וגם גדול. הלוואי שני סיפור. בהכרה, בחוויה, בדת החוויה, בדת ההרגשה, הוא לא יקבל. כי הוא לא שלא יקבל, הוא לא יבין את זה. ובמילא הוא לא יוכל לקבל את זה, כי הכלים שלו לא יכולים לקבל כזה שפע, זה יתפוצץ, אולי גם.